שלום, אנחנו בערוץ טוב, אפשר לצפות בנו באתר שלנו, בפייסבוק, ביוטיוב, להיכנס אל הטוויטר שלנו, אל הטלגרם, אל קבוצת הוואטסאפ השקטה. נמצא איתנו היום דוקטור יהודה שלם, שלום. שלום, ערב טוב. אתה מהמטה שפועל למען אמירם בן אוליאל, ותכף נדבר על כל הדברים. נעבור רגע אחד לחסות קצרה וחוזרים מיד. בעל עסק, רוצה לחשוף את העסק שלך למאות אלפי גולשים שלנו? עכשיו זה אפשרי. לקבלת הצעת פרסום משתלמת בערוץ טוב, לחצו כאן מתחת לנגן. דוקטור יהודה שלם, מהמטה למען אמירם בן אוליאל, תודה שאתה איתנו. אני מבינה שיש עצומה שמוגשת בימים אלה שמבקשת להעביר אותו אל האגף התורני? ביום שישי התפרסמה עצומה במקור ראשון, בשבע ואור, בעולם קטן, בשפי, כמה עלונים, רוב העלונים של הציבור הדתי, בפנייה לראש הממשלה להעביר את אמירם בן אוליאל לאגף התורני. אמירם בן אוליאל נמצא במשך למעלה משבע שנים, רוב הזמן בבידוד מוחלט, בלי קשר עם העולם. יש לו ילדה אחת, קטנה, כבר בשמונה, הוא נחטף או נלקח בדרך לביתו ב-2015, ומאז אשתו מגדלת את הילדה לבד, הם לא יכולים להוסיף ילדים לתא המשפחתי, הילדה לבד היא קטנה. והוא רק בחצי שנה האחרונה, הוא מדי פעם בשבועיים היה יכול לראות אותה למשך 10 דקות לחבק אותה. זה בזכות השר בן גביר, וככל הידוע לנו, בעקבות סכסוכים של השר בן גביר עם הנציבה, גם ה10 דקות האלה נלקחו ממנו, והילדה הזאת לא זוכה לחיבוק של אב, פשוט הגדלה ככה, וילדה קטנה תמה ששואלת למה. למה היא לא יכולה לגעת באבא שלה. העצומה הזאת התפרסמה, אוקיי. הסיפור הוא... אני רוצה רק להגיד, הסיפור הוא מורכב מאוד, נמשך שנים, יש הרבה מאוד עדויות לכך שהעדות בעצם נלקחה בתנאי לחץ בלתי נסבלים, הוא טוען לחפותו, טוען שהשב"כ הפעיל לחצים לא אנושיים. איפה זה עומד, כל המאבק? אני מדברת עוד לפני הבקשה הזו להעביר אל האגף התורני. איפה עומד המאבק בכללותו? המאבק שלנו הוא תחת הסלוגן, שאנחנו לא רוצים שיחזרו הטעויות של עמוס ברנס ורומן זדורוב. עמוס ברנס בשנות ה-70 נעצר וגם כן הפעילו עליו לחצים, אימו עליו, לפי מה שהחוקר שדיבר איתו, אימו עליו שירצחו אותו, והוא הודה, הוא ישב 8 שנים ובסוף קיבל, אחרי 8 שנים קיבל חנינה, ואחרי 30 שנה עשו לו משפט צדק או משהו כזה, ורומן זדורוב, זה כולם זוכרים, זה 15 שנה שהוא היה בכלא, ו... אנחנו לא רוצים שיחזור המקרה הזה, אנחנו דורשים משפט צדק לאמירם. אבל עד שזה יקרה, גם אם הייתה לנו מדינה נורמלית, גם אם הייתה לנו מערכת משפט נורמלית, המערכות האלה לוקחות זמן. בזמן הזה אמירם בן אוליאל נמצא בבידוד. אנשים צריכים להבין, בן אדם שנמצא בבידוד, הוא יכול לאבד את השפיות. אני נפגשתי עם יונתן פולארד במסגרת המאמצים שלנו לשכנע אנשים לתמוך בעברתו במשפט חוזר, והוא אמר לי, מי שנמצא בבידוד הוא ממש, אמר לי, אתה מרגיש שאתה לא יכול לנשום. תחשבו שהבן אדם הזה נמצא 7-8 שנים בלי שום קשר עם העולם החיצוני. המטה הזה הוקם איזה חודש לפני פסח, ועוד לפני שאני הצטרפתי, הם הצליחו להעביר אותו לאגף התורני בפסח. בשבועות ניסינו לשחזר את ההצלחה, ומה שסוכם שיצרפו אליו עוד. הוא עבר בפסח והוחזר חזרה לבידוד? כן. הוא היה רק בחג הפסח, ואחרי זה חזר לבידוד. עכשיו אני רוצה לחזור רגע לשבועות. כן. חג השבועות, אנחנו ניסינו עוד פעם אחת להעביר אותו לאגף התורני, ומה שסוכם זה שיהיה איתו מישהו, אבל הוא לא הסכים שהבן אדם הזה יהיה איתו, אנחנו לא יודעים אפילו את מי יציע לו. יש כאלה שמועות ש... רצו להציע לו את יגאל עמיר בשביל לתייג אותו כבן אדם כמו יגאל עמיר, ואז בכלל לשרוף אותו, את הסיכוי המעט קטן שלו שיש לערוך לו משפט חוזר. אז המטרה שלנו זה לערוך משפט חוזר
בשביל שלא יחזרו הטעויות של עמוס ברנס ורומן זדורוב. עד שנגיע לדבר הזה, אנחנו מבקשים, דורשים מראש הממשלה שממונה על השבק, כי השבק פה מתנכל לו באופן אישי, כי זה כמעט האסיר היחיד במדינה שהשבק עסוק בעניינו. השבק נותן את ההוראות מה לעשות איתו. כל המחבלים הכי מסוכנים הם תחת משמרת של שירות בתי הסוהר. אמירם בן אוליאל נמצא תחת אחריות של השבק, והוא זה שנותן את ההוראות לשבק מה לעשות איתו, והוא זה שמונע. איך אתה מסביר את זה? איך אתה מסביר שזה המקרה שנתפס בעיניהם הכי קריטי? תראי, צריך ללכת פה, אני רוצה, לפני שאנחנו מסבירים את העניין הזה, אני רוצה לחזור רגע לעצומה. העצומה הזאת, כן. בא, כמו שאמרתי, לדאוג לעניין הזה שהוא יוצא מהבידוד, אבל בעקבות העצומה במוצאי שבת כבר התחילו רבנים מהזרם הליברלי, אני לא יודע בדיוק איזה ליברלי, הם חושבים שהם ליברליים, למרות שהם תפוסים כנראה ומשומנים על ידי הקרן החדשה לישראל, או כל מיני עמותות שהמטרה שלהם לקעקע את הדב ולקעקע את עם ישראל, כמו למשל פרויקט 929 שהופך את התנ"ך לאיזה משהו, איזה סיפור פולקלור בסגנון אז אני מבינה שאנחנו מדברים על בני לאו. כן, הרבנים מהסוג הזה הם כבר יצאו נגד העצומה הזאת ואמרו איך יכול להיות בטענה שמה? למה התנגדות? איך בכלל רבנים יכולים לתמוך ברצח, ברוצח של משפחה כזאת? אז אנחנו רוצים להגיד דבר כזה, קודם כל המטה רוצה להגיד רצח הוא רצח הוא רצח הוא מתואב, אבל לא הוכח שאמירם בן אוליאל הוא הרוצח. ההודעות שהוצאו ממנו הוצאו באמצעות עינויים, ומי שנמצא על סד עינויים במשך תקופה מסוימת יכול להודות בכל דבר. אנחנו לא יודעים מה הוא עבר בעינויים האלה, לא יודעים איזה שיטות ניסו נגדו. אז כלומר, מבחינת בני לאו הוא כבר הרשיע אותו, ולכן הוא לא מוכן לקבל שום צעדים למענו. זה מה שאתה אומר כן, בעצם? כן, הוא הרשיע אותו, אבל זה מה שמדהים, שההרשעה היא על סמך עינויים. עכשיו, מה שהם עשו, הם עינו אותו, והפסיקו את העינוי ל-36 שעות, כן. ואז אחרי זה הוא הודע, ואז אומרים, זה לא בגלל העינויים, כי עברו 36 שעות, זה כבר לא משפיע. זאת אומרת, בן אדם פרקו לו את הצורה, השפילו אותו, פיזו אותו, אנחנו רק יכולים לתאר לעצמנו, לדמיין מה עשו לו, ואנחנו מצפים שאחרי 36 שעות הוא יחזור להיות בן אדם נורמלי. הרי אנחנו רואים את כל להבדיל את הלומי קרב, שגם אחרי 20 שנה יש להם עדיין טראומות, אז בן אדם אחרי 36 שעות יכול להתנהג בצורה נורמלית ולעשות בדיוק מה ש... לתת הודעת שווא, ועוד שהחוקר נמצא נושף באורפו ואומר לו אתה, אם לא נתן לו את הרמזים, שכדאי לו להודות, אחרת הוא יחזור לאן שהוא, זה רק רמז קטן, בתת מודע של הבן אדם, הוא מבין מה הולך לחזור לו. כל הזמן הזה הוא לא רואה עורכי דין, ולא רואה, הוא לא רואה את המשפחה שלו כמובן. עכשיו, אם את שאלת מקודם לגבי השבק, אני רוצה להגיד לך משהו אחד, תראי, באמת, אני לא, קשה להגיד את זה, אבל כבר לפני 70 שנה, מנחם בגין, שהיו סיפורים על מחתרות מצד הימין שהשימו אותם והוציאו מהם את ההודעות על בסיס עינויים, הוא קינה את החוקרים של השבק סדיסטים המתמים את הארץ. שימו לב למילים, סדיסטים המתמים את הארץ. זה היה לפני 70 שנה. הוא אמר עוד דבר אחד, שאני לא יודע אם אתם משרתים של בן גוריון או אדונים של המדינה הזאת. זאת אומרת שיכול להיות שהם שולטים במדינה בלי ש... ככה בגין רמז את זה, וזה היה לפני 70 שנה. אחרי זה שהוא היה ראש ממשלה, כן. אחרי שהוא היה ראש ממשלה, גם בתקופת משמרת שלו עשו את העינויים האלה שעבר עיזת נאצו. זה לא יכול להיות שמנחם בגין נשאר לאיים על עיזת נאצו, שנביא את האישה שלך ונפשיט אותה לפני כולם פה בשביל שאתה תודה במעשים שלך. זה לא יכול להיות שמנחם בגין היה מסכים לדבר כזה, הוא לא ידע מזה. זאת אומרת, השבק הוא עובד במידה מסוימת באופן עצמאי. המחלקה היהודית הוקמה
בשביל לגלות חתרנות משמאל. זה באמת היה הסיכון למדינה, היה, אפילו השומר הצעיר, היה מכשירה הזנה שנמצאו בתוך המשרדים של השומר הצעיר, ומפם, והיו המפלגה הקומוניסטית, ואחרי זה גם גילו את מצפן, זה ארגון חתרני שמאלני, אבל בתהליך ארוך שהוא מאוד, שאפשר, קשה לסמן את האצבע מתי הוא התחיל, אבל אני חושב שזה קשור להקמת שלום עכשיו, נכנסו לשבק גורמים חתרניים והפכו את הכיוון של המחשבה של השבק מאיתור פעולות חתרניות כמו של אהוד ברק עכשיו שאנחנו רואים, להתנכלות ומרדף אחרי מתנחלים בגבעות, במיוחד נוער הגבעות. זה נראה באמת שזו אוכלוסייה הנרדפת ביותר, אנחנו מכירים עוד כמה סיפורים, המהירות שבה מטפלים באותה אוכלוסייה, הקשיחות, זה נראה באמת שהם סומנו כיעד יותר מכל אוכלוסייה אחרת. כן, ויש עוד דבר אחד שאני רוצה להעלות פה, זה ממש אוכלוסייה מסומנת, אבל יש פה עוד משהו אחד, שבוא נשים לב, שלוש פרשיות שבחנתי אותן, יכול להיות שיש עוד פרשיות, רצח ארלוזרוב, הפרשה בדומה והסיפור בבורקה, כולם התרחשו בערב שבת. זאת אומרת, מה קורה פה בעצם? בזמן שהלקונה הזאת של המחנה הלאומי, אז בזמנו היה פחות תקשורת כמו היום, אבל זה כאילו היה, יש איזה, לא נמצאים על המשמר, באותו זמן בדיוק, השמאל חורש את המזימות הכי סתניות נגד הימין. רק נזכיר, רצח ארלוזרוב, רצחו את חיים ארלוזרוב, חבר הנהלת הסוכנות היהודית, על חוף ימה של תל אביב, והאשימו את הרוויזיוניסטים בזה, את יעקב אחי מאיר, את אברהם סטבסקי, ואת, מי השלישי? סליחה, פרח לי מהראש, אברהם סטבסקי, אבא אחי מאיר, סליחה, אבא אחי מאיר, טוב, אני לא זוכר כרגע את השם השלישי, לא נורא, ואחרי זה אנחנו מגיעים לפרשה שלנו, ב-2015, בדומה זה היה, ב-31 ביולי זה היה ערב שבת. אז מערב שבת שאנחנו היום בבית כנסת, שאלנו לך דודי, רחקו כל מבלייך, בינתיים תכננו לנו את הסיפור הזה שאנחנו המתנחלים, הימין הוא האלים והרוצח. ואותו דבר היה בבורקה לפני שבועיים. זה צריך להבין שיש פה איזו מגמה להשחיר את כל המחנה הלאומי. ומה שחשוב בעצומה הזו, שהרבה רבנים שחתמו עליהם, אני חושב שהם הבינו את זה, שבעצם זה מאבק נגד כולנו, ואמירם בן אוליאל הוא משלם את המחיר, הוא בעצמו משלם את המחיר, הכבד ביותר זה באמת, מעבר למה שהוא נמצא בכלא, הבידוד הזה, זה, אומרים שהוא בן אדם מאוד חזק, וזה קשה להבין איך הוא עומד בתנאים האלה, אבל אנחנו, הדרישה שלנו שהוא יוצא מהבידוד הזה, זה לשמור על השפיות שלו עד שאנחנו נצליח ליצור את האווירה הציבורית שתתאים, תיתן את האפשרות לערוך משפט חוזר. מי שרוצה לחתום על העצומה, איפה הוא יכול למצוא אותה ברשת? כרגע העצומה הזאת, אנחנו פרסמנו אותה פעם אחת, חתמו עליה מעל 250 פרופסורים, רבנים, אישי ציבור. אוקיי. בכלל הציבורי? אנחנו לא מוצאים עוד עצומה. אוקיי. יכול להיות בהמשך, אנחנו נעשה רשימה נוספת, אנחנו נעדכן את הציבור כמובן, ותודה על השאלה. ובאמת זו הזדמנות להגיד, אנחנו בין כסל לעשור נצא במסע גיוס כספים בשביל ההליך המשפטי, בשביל שינוי התודעה הציבורית, אולי בעצם קודם, בשביל שינוי התודעה הציבורית, בכדי שנוכל להתחיל תהליך משפטי חדש, להוציא את הצדק לאור, כי הסיכוי של, שאני אולי אסתמך פה על דברים שאמר הרב קוק לפני 90 שנה, שבא אליו איזה עיתונאי ואמר לו על שסטבסקי ואברהם אבא אחימיר הם חפים מפשע, הוא אמר אני עוד לא בטוח בזה, עברו איזה 3-4 שבועות או חודש, לא יודע בדיוק, והוא קרא לבן אדם הזה, לעיתונאי הזה לירושלים, ואמר לו אתה בטוח ב-100% שהם לא עשו את הרצח, אני בטוח ב-120% שהם לא עשו את הרצח. זאת אומרת, אנחנו במטה, אנחנו בטוחים שהוא לא עשה את הדבר הזה, ואנחנו פועלים על מנת להוציא את הצדק לאור, ולהחזיר אותו לחיק משפחתו, ובתקווה שהוא ישמור על השפיות, שיחגוג את החגים כמה שאפשר לחגוג בין הסירים, זה נשמע נורא,
אבל זה איך אומרים את זה, שמחת עניים אולי אפשר להגיד, אנחנו מבקשים קצת רחמים. ואני רוצה עוד משהו אחד לקרוא פה, אני אקרא מהנייר, על הרבנים שחתמו על העצומה, שאנחנו יכולים לראות פה, לסיום איזה שינוי מגמה של הרבנים בישראל שהם תופסים אומץ. ב-1913 היה סיפור עלילת דם על ילד אחד שקראו לו בייליס, שהאשימו את היהודים שהם שחטו אותו והשתמשו בדם שלו למצות. אז ז'בוטינסקי, הם יצאו, ז'בוטינסקי כתב על זה משהו, 200 רבנים נשבעו בדפוס שאין היהודים שותים דם תינוקות ואיש לא שם לב, רושם כזה יעשו כל נאומים שנשאו ושעתידים לשאת צירי היהודים בבית המחוקקים, כל דברי ההגנה הם לבטלה, ואולי יש בהם גם משום נזק. זה שנים אחדות יושבים היהודים על ספסל הנאשמים. לא הם חייבים בדבר. אשמים הם רק בדבר אחד, הם מתנהגים כאשמים. והרבנים האלה שחתמו על העצומה, הראו שאנחנו כבר, יש רבנים שלא מתנהגים כאשמים, הם לא לוקחים אחריות על דברים שהם לא עשו, והם מתנהגים הולכים זקופים בארץ ישראל, והם התקווה שלנו שאנחנו נצליח במאבק שלנו, והדרך עוד לפנינו, אנחנו יודעים שזה מאבק לא קל, אבל התמיכה של הרבנים ושל הפרופסורים שחתמו, אנחנו מאוד מודים להם, הם עשו צעד גדול, ובאמת שפו להם ושיהיה להם, אנחנו מאחלים להם שנה טובה, ושיהיה להם כל טוב להם ולמשפחותיהם ולכל עם ישראל. דוקטור יהודה שלם מהמטה למען עמירם בן אוליאל, תודה רבה, ישר כוח, בהצלחה במאבק החשוב הזה שלכם, תודה רבה על השיחה הזו. עד כאן ערוץ טוב, מוזמנים לשידורים הבאים בעזרת השם, להתראות. 750 אלף צופים וצופות מדי חודש ביוטיוב שלנו, ורק 60 אלף מנויים? כנראה שעדיין לא נרשמתם. למה אתם מחכים? לחצו עכשיו על כפתור ההרשמה.